אצל קנה אצל אייל בלב תביא לי פלזמה אני רוצה LCD פלזמה כמה אתה עושה? אם מי שיצא עם מי שי ומשמע את השיר הזה למה הוא מתכוון? פה ממול אני עניתי כבר בצל זה מה החלון? איפה אתה? למה אתה? ברחוב או ברחוב? אני נראה את המיליאן הנה, אני רואה את הרגליים הלבנות אה, הוא לא רואה את הלבנות מוטי, קיבי אנחנו מתפתים לך על הבית שאומרים שהכל בסדר לא, לא, שנייה Oh, come on. If you need me to, do you need it? Come on and feel me, heal me, chase me, taste me, move me, soothe me, tease me, lead me, strip me, grip me, thrill me, feel me, take me, make me, leave me, leave me. Come on, let's move on. We're going to כפי שאתם רואים, בתל אביב כמובן, כפי שאתם רואים יש פה הרבה דתיים. אין דתיים. די חם, אני לא יודע אם אתם צריכים להרגיש את הטמפרטורה דרך המסך, אבל מאוד חם פה. משהו מטורף, תאמיני לי. ממש שוק בשר מה שהולך פה, גועל נפש גועל נפש Italia, plataforma.